שלום, כאן משה דיין. נא להשאיר לי הודעה לאחר ישמע הטון. היי, משה. זה מתן וילנאי. אני חושב שיש כאן סורים על הגדר. שלום, שמי רן, הפנתה אותי גולדה, רצינו לעניין אותך בפרוזק? היי משה, זו פנינה. נו פנינה, נפגשנו אתמול ברחוב ועשית לי עין. אבא, זה אסי, אני חושב שאני מסתול, יש פה קושי. הלו, אבא, זו יעל, הבת שלך מדברת. לא, זה לא סיגרות. אסי שוב גמר לי את כל הקמח בבית. אסי, זה קמח! אסי, זה קמח! מוישה, זאת גולדה מדברת. אתה יודע איפה הנעליים שלי? הלו, אבא. זה אסי מובא. אני אגיד משהו מאוד שעושה רק דברים טובים. ואני לא עושה לך. כאן כל הרעם מקהיר. הכוחות הציוניים ברשותו של משה דיין נוחלים תבוסה אכזרית בכל רחבי הגזרה. שלום, רצינו לעניין אותך בעדשות מגע של צייס? מה? יש לך רטייה? יש לך רטייה מעדשות מגע? אני לא מבין. הלו? הלו? שלום מר דיין, כאן אנתוני ברידג'ז, אני מביים את שודדי הקריבים 5. יש לנו תפקיד קטן בשבילך. הלו משה, זה דאדו מדבר. תגיד, ביום כיפור אנחנו צמים?